בראשית ימיי על פני האדמה ידעתי. אני גור מיוחד מאוד. מעולם לא השתנתה דעתי בנושא. דברים רבים מבדילים אותי מן הכלבים האחרים. בעיקר ההבנה שלכל דבר טוב יש סוף. ובדרך כלל הסוף הזה קרוב בהרבה משניתן לשער. משהו בי דרוך תמידית. גם אם לרגע ארשה לעצמי להתמסר לליטוף, לעולם לא יהיה מוכן לפורענות, לעולם יהיה מוכן לפורענות העורבת מעבר לפינה. הדריכות המאוימת שלי חשוכת מרפא. ההכרה בנוכחותו המתמדת של הערי היא מאושיות הזהות היהודית שלי. כך מתוודע כלב קורש, גיבור ספר המקסים, הכלב היהודי, ספרו של אשר קרביץ. קורש נולד למשפחה יהודיה, יהודית בגרמניה בשנת 1935, הפך כלב בשירות הנאצים, אחר כך הצטרף לפרטיזנים, וסופו שעלה לארץ, הוא מת בה אחרי הכרזה על הקמת המדינה. היחסים בין כלבים ויהודים היו מאז ומעולם מורכבים במזרח אירופה. אני זוכרת, סבתי נהגה לספר איך הגויים שיסו בהם את כלביהם. יהודים חרדים לא נוהגים לגדל כלבים בכלל. הנאצים עשו שימוש לרעה בכלביהם הרצחניים שאולפו לאתר יהודים וגם לנגוס בהם. אבל גם בתקופה החשוכה ההיא התגלה הצד השני של המטבע. זה הגורס שהכלב הוא ידידו הטוב ביותר של האדם. שלום לענבר בראל, פסיכולוגית מומחית לטיפול הנעזר בבעלי חיים, ומרכז את התוכנית לטיפול הנעזר בבעלי חיים במכללת אורנים. שלום לך. את יכולה להבין את הרתיעה מכלבים? אני חושבת שבהחלט, כמו שאמרת, רוב ההקשרים שיש לנו בנוגע לכלבים בשואה הם לרוב הקשרים שליליים. אנחנו רואים הרבה אנשים שהיו בתקופה הזאת ומאוד מפחדים מכלבים. כל החיבורים שהיו עם הנאצים וכלביהם, זה באמת אסוציאטיבית מתקשר לנו בדרך כלל לכלבים שהיו תוקפניים או כלבים ששמרו במחנות, ודווקא בגלל זה הנושא של כלבים שהצילו יהודים במלחמה, בשואה, מאוד מאוד סקרן אותי. תכף נגיע לזה, אבל אני רוצה לשאול קודם, מה החוויה שלך מהקשר עם כלבים? כמו שאמרת קודם, אני עובדת הרבה מאוד שנים עם כלבים, גם בביתי אני מגדלת תמיד כלבים, אני בעברי הייתי מהלכת כלבים, ובשנים האחרונות אני מומחית לטיפול רגשי הנעזר בבעלי חיים ובפרט כלבים. אני חושבת שכלב נתפס כחלק מהבית, כחלק מהמשפחה, הוא באמת ידידו הטוב ביותר של האדם. כפסיכולוגית אני יכולה להגיד שהכלבים הם ממש קולגות שלי בטיפול. הם משתפים פעולה. מסייעים לך. הם ממש מטפלים, הם לא רק משתפים פעולה. הם ממש יודעים את הרגשות שלנו עוד לפני שאנחנו יודעים אותם. מתי החלטת לבדוק את הנושא של כלבים ויהודים במהלך השואה? האמת היא זה מצחיק, כי לפני הרבה מאוד שנים, כשאני הייתי בכיתה י', התבקשנו לכתוב חיבור על בסיס איזשהו משפט שמישהו אמר פעם. ואני כתבתי חיבור על משפט שאמר אותו נלסון מנדלה, ובו הוא אמר, האדם נמדד על פי יחסו לבעלי החיים. כתבתי חיבור שהייתי מאוד גאה בו, ורצה הגורל, והמורה שלי לספרות היה איש ניצול שואה. הוא נתן לי על החיבור הזה אפס, ומתחת לאפס הוא כתב, גם הנאצים אהבו את כלביהם. וזה ככה אירוע שטלטל אותי בזמנו, והלכתי עם הדבר הזה, ושנים אחר כך אמרתי לעצמי, איך יכול להיות שכל ההקשרים וכל החיבורים הם כל כך קשים, כל כך שליליים בהקשר הזה, והתחלתי לחפש, לא באופן מחקרי מסודר, הלוואי ואני עוד אעשה את זה, אבל באמת לנסות לאסוף עדויות של אנשים שבאמת באמת חוו מצב הפוך, שכלבים ממש הצילו אותם במהלך השואה. מצאת ספר על הנושא הזה. נכון, ספר שכתבה אותו שרה שנר נשמית, אני מקווה שאני הוגה את השם נכון,
שהיא כתבה אותו בהוצאה בית לוחמי הגטאות, היא בעצמה מלוחמי הגטאות, ושם באמת מרוכזים שלושה סיפורים אמיתיים על כלבים שהצילו ילדים יהודים בתקופת השואה. סיפורים באמת מדהימים. את יכולה לתת לנו ככה על קצה המזלג? בהחלט, יש הרבה, אני גם ככה שמעתי עוד עדויות, אבל עדויות על ילדים, למשל מתוארת ילדה שבגיל שלוש הצליחה לברוח במהלך צעדת, אני לא יודעת אם זה היה צעדת המוות או איזושהי צעדה ארוכה שעשו בעצם למותם, היא הצליחה לברוח ונכנסה למלונה של כלב אימתני שהיה שייך לאיזה עיקר גרמני, ובעצם לאורך כל המלחמה, במשך שנה, אולי אפילו יותר, הילדה הזאת הסתתרה במלונה של הכלב. יחד עם הכלב. יחד עם הכלב, אף אחד לא העלה על דעתו שהכלב הזה ייתן למישהו לעבור שם, כי זה היה כלב מאוד מאוד מסוכן, אימתני. אפילו הבעלים של הכלב לא ידע שהילדונת הזאת היא נמצאת בתוך המלונה, ובזכות אותו כלב שבעצם טיפל בה, חימם אותה בלילות הקפואים, ליקק אותה, טיפלה בפצעים שהיו לה, היא שתתה איתו ואכלה איתו מהאוכל שלו, היא כך נצלה. ואני גם שמעתי לא מזמן על עוד עדות של ילדה שהייתה בת 10 וחלקה אוכל עם כלב והסתתרה במלונה שלו במשך תקופת זמן מאוד מאוד ארוכה, שזה חלק, כאילו זה סיפור אחד. סיפור נוסף על ילד שהוסתר גם באיזשהו מקום בפאתי איזשהו יער, והכלב של העיקר הפולני שאותו עיקר הסתיר את הילד, אבל מעבר לזה לא עשה דבר, הכלב הוא זה ששמר עליו, לא הסכים לעזוב את הילד לרגע, גירש זאבים שבאו להתקיף את הילד, וזה עלה לו בחיים שלו, אבל באמת סיפורים מצמררים. ילדה שהתחברה לכלב של מפקד המחנה, שהיה אותו מפקד, קראו לו מילר, והחיבור שלה למפקד המחנה גרם להצלתה, לדבריה. מדהימה. סיפורים... ויש עוד הרבה, יש עוד הרבה עדויות כאלה שבאמת לא נשמעו כל כך, ולא... אני חושבת שמקומם, כבודם במקומם מונח. אכן כן, גם בעלי חיים אחרים השתתפו בהצלה? או בקשר, בשימור הקשר האנושי עם בני אדם? במהלך השואה? אני משוכנעת, תראי, אני משוכנעת שכן. אני אומרת שוב, לצערי, זה לא נושא שאני חקרתי, אז אני לא, בטח לא מומחית להגיד. אני מכירה סיפורים שדיברו, ממש אתמול מישהי סיפרה לי על חיבור מאוד רציני של אחת מהניצולות לסוסים, ובזכות הקשר שלה עם סוסים היא הצליחה ככה לקבל איזשהו מקום כבוד בעיני המפקדים הגרמנים, הנאצים, ושם הם ככה לא שלחו אותה בגלל זה למחלות ההשמדה, או כל מיני מקרים בסגנון הזה, ושלא נדבר על החלקים הנפשיים, שאיזשהו שביב אנושיות דווקא היה בחיבור הזה לבעלי החיים. שהם לא, כמובן, לא ראו בהם את העם הנחות ושום דבר שקשור לזה. וראו בהם פשוט בני אדם שנותנים ומקבלים חום ואהבה. ענבר בראל, תודה על הסיפורים המרגשים האלה של כלבים שהצילו ילדים במהלך השואה ובעלי חיים. אני רק ברשותך, אני רק חשוב לי להגיד שב-22 למאי, הולך להתקיים כנס במכללת אורנים שממש ידגיש את התפקיד של כלבים בטיפול הרגשי, והציבור הרחב מוזמן, ואני חושבת שזה יהיה מאוד משמעותי. תודה רבה לך. תודה לך.